שלוש, שתיים, אחת, צאו לדרך. לשון בחוץ. והוא לקח. רואי. אש! טוב, אני לא מתמודד, אבל רק תראו מה הולך פה, תראו איזו פיטה. זה נראה קל, אבל זה ממש לא. לגז, טעם טוב. דקה 51 לסיים את זה, וואו, וואו, וואו. וואלה, הגענו פה ליום של אנרגיות של המעורב הפרוע, שיהיה לנו בהצלחה. זה האירועים הכי טובים שיש. הוא הולך לשחק פוקר. לטרוף. יאללה. בהצלחה, אח שלי. אתה יכול בבקשה לעשות לי 8 פיתות, מנות והתחרות. החבר'ה באו רעבים, ובינתיים עושים מדיטציה לפני שמקבלים את האוכל. איזו אווירה חשמל יש כאן במודיעין, אתם לא מבינים בכלל. פה כל המתמודדים כבר ישובים בשולחנות, מתמודדים חזקים, התאמנו לזה שבועות לפי מה שהבנתי. בואו נראה מה קורה, נתחיל עכשיו. טוב, מה שצריך לעשות, אתם יכולים לקרוע אותה, לאכול אותה איך שאתם רוצים, מהפיטה, מלפפון לפני, אחרי, לקרוע את הכל, בסופו של דבר לא להשאיר כלום. שהטוב ביותר ינצח, יעלה לגמר. שלוש. שתיים, אחת, צאו לדרך. מי שחושב שזה פשוט, זה לא פשוט, זה נראה פשוט. זו פיתה מפוצצת במעורב ירושלמי איכותי. יש פה קרב צמוד, אחד. לפרק הכל, גם מה שנופל על המגש בבקשה לאכול. יש פה קרב צמוד, אנחנו רק באמצע, אבל יש פה, אני רואה פה כבר כיוונים. לא להסתכל לצדדים, זה הטיפ הכי גדול. תתמקדו בשלכם, כיף, ליהנות מהבשר, מהעוף. מהכבדים, מכל העניין שבפנים. חברים, אני אומר, יש לנו פה משהו מתקדם. יש לנו פה סיים. שתבינו. לפני כמה ימים שלח לי הודעה שהוא לא יכול להגיע, נכון? ביטלנו, ובסוף הוא הגיע. ניצחון כובש. מה השם תזכיר לי? נועם ראובני. נועם ראובני, ראיתי אותך ברשימות, מאיפה אתה? במקור ירושלמי, אבל אני רוב החיים שלי פה. עכשיו אתה במודיעין. כן. איזה כיף, אז הנה היה לך קרוב לבית. אתה יודע, עשית פה בינתיים תסי, דקה 40. שיגעת אותי לקבל כרטיס, לקנות כרטיס, ומתי מגיעים, מתי מתחילים. אמרנו רעבים, עוד בראש. שי, אתה גבוה. יש לך כבר עם מי ללכת? אני כבר לוקח את הטיסה, אני סגרתי. כן? זהו, אתה מרגיש? אני התאמנתי לדבר הזה, עוד שבוע וקצת אני אתאמן לזה, אני לוקח את זה. יאללה, אתם יודעים תוך כמה זמן סיימתם? דקה. אני כיוונתי לדקה, אחי. דקה 43, לא דקה. דקה 43, זה מקום שני. שתיכם סיימתם באותו זמן, שתיכם עולים לגמר. אופה! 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 איזה כיף, אתה מתאמן כבר לגמר? אני אתחיל להתאמן מעכשיו. יאללה, בהצלחה אחי. נהניתי מאוד, תודה רבה. שי, תודה רבה על התפקות. להתאמן, עוד קצת נפגש. טוב, אני אסכם לכם, אז מעורב ירושלמי של חצות, דקה 51 לגמור פיטה של חצות 250 גרם, זה מטורף, צריכים להיות ערפד בשביל זה. הייתה תחרות טובה, כמו שאתם יודעים, המנצח, המהיר ביותר עולה לגמר, ולפני הגמר יש לי פרק מיוחד, אתם חייבים לראות אותו, קצת שונה, כמובן, פה בחצות מודיעין. I just wanna hang out and run around now.